כמו כל ציבור יהודי בכל מקום שהוא, כשיש מישהו שנותן ליהודים, אז היהודים אוטומטית אוהדים אותו. זה יכול להיות הבן של הפריץ הטוב, וזה יכול להיות אפילו אם ניקח, תמיד אנחנו אוהבים להזכיר היסטוריה, תומאס מסריק, הנשיא האוסטרו-הונגרי, מגיע לפה, לצ'כוסלובקיה, סליחה, מגיע לפה לירושלים. מי שיכול לראות תמונות היסטוריות, כל ירושלים יוצאים לכבודו, גדולי הרבנים, גוי, מה קרה, מה קורה, מה יש? הוא נותן ליהודים, הוא רואה את היהודים, הוא שומר על היהודים בעד שוויון זכויות, אנחנו מחויבים לו באיזשהו מקום. גם ביבי, בפרט עכשיו, בתקופה האחרונה, על הרקע כל כך שחור שבו הציבור החרדי נמצא בסיטואציה של ממשלה, ממשלת שמאל, ממשלה שבלשון המעטה לא אוהדת חרדים, ממילא ביבי מגיע, על הרקע הזה הוא מתקבל הרבה הרבה יותר בכבוד מאשר פעם. עכשיו צריך